פתאום נדלק האור של המצלמה, ואני קולט, באמת, זה כזה זה כאילו שמתחיל משהו חדש. לא, מה זה? לא, כל הסכים נאמת. חבר'ה, זה פרויקט רציני. די, מה יגידו רציניים, הצופים? ילדי חוץ. מה יגידו הצופים? אבל אנחנו ילדי החוץ, בגלל זה אתה אילי בוטם, אבל אנחנו ילדי החוץ. אני רוח, לא מוכר, לא ידוע, אני שביל שעובר וחוזר אלייך, אני קר, אני קצב ודמעה שיורדת על פניי. מה מדברים? על החיים אחרי כוכב נולד. הנה אני כבר ישן לבד ורוקם לעצמי חלומות. הנה אני יודע שאת לא יכולה. כאילו לא, אני רוצה לעשות, אתה יודע, משהו מטורף וזה, קברטי, תיאטרלי, ואילי הוא נורא ארץ ישראלי כזה, נורא חם, נורא מחבק. יודע שאת לא יכולה להיות. אני בא מסכנה, לא אגיד את מה אפילו. מה זה אפילו? לא הגעתי זה גם לגמר. כמה פעמים הודחה. אתמול אנחנו, כמה פעמים פגשנו מישהי אומרת, יואו, עכשיו אלף כל פעם שהודחת. התאהבתי באלבום, ואילי היה בשוק, אני פשוט הכרתי כל שיר באלבום הזה, הוא אמר, מה, גם את זה את מכירה? מה, אבל זה שיר כזה לא? אמרתי לאילי, אין דבר כזה, זה פשוט כל האלבום הזה פשוט מדהים ביופיו. אלייך, התקרבי אליי. אני רק מגלה, אני כאילו, הוא כל כך מגיש את עצמו על מגש, את כל הלב שלו, את כל מה שהוא עבר. ומרגש בעיניי, כי כמה שאתה יותר חשוף בתור יוצר, אז ככה הקהל שלך יכול יותר להתחבר ולמצוא נקודות של יכול להוסיף. רצוי. גם לה כזה גבר כזה אילי, אתה יודע, קיבוצניק כזה. הנה אני יודע שאת לא יכולה להיות. אני לא יכול, אני לא יכול. רגע, למה אתם לא בפנים? לא יודע, אני לא עושים כלום, את לא בפנים, לא עושים לא, אבל אמרנו שנעשה, שתעבדו את בואי נעזור. ניכנס. ברוך ברוך אבא, תודה תודה רבה, סבא. את הולכת, את נושמת בלעדיי, בחיי, קיבלתי סמס, אוהד, אני קיבלתי סמס, אוהד, פגשנו, ראינו כמה זמרות, ידעה גם הכי פחות טובה. אבל מי, מה, אבל הבנתי שאתה נורא מחבב אותה, אמרתי לחבב.